חמישי בלילה, שישי, אז בשבת אנשים עשו שם השבת. והייתה אישה אחת שהיה אז את, המח... את החולרה, את המחלה, את ה... שהיו מתים אנשים, ופתאום אחד הילדים נפל ומת, מת, התעלף, מת, ואמרו שהוא נדבק באותה מחלה. ומיד באו שוטרים וסגרו את הציון על כל האנשים, ואמרו, כולם נמצאים בבידוד. יש מישהו שחולה במחלה, ילד מת, שמו את כולם בבידוד. ואותו רב שכותב את הדבר מספר ואומר שהיה פחד גדול, אנשים ברחו מהקבר והשאירו שם את הנשים, את הילדים, היה מהומה וצעקות קשות ובלגן גדול מאוד. אחרי כל הבלגן הזה, ואחרי שקצת נרגע ובפנים היה לחץ גדול, האימא התחילה לצעוק ולומר, צדיק צדיק, רבי שמעון, רבי שמעון, עשיתי נדר שיהיה לי ילד ובגיל שלוש אני אביא אותו לציון שלך ואני אעשה תספורת לילד הזה. והנה באתי לציון ועכשיו הוא מת, איך אפשר כזה דבר? היא לקחה את הילד מלמעלה והורידה אותו לציון והניחה אותו ליד הציון. אמר, רבי שמעון, אתה תעשה מה שאתה רוצה. עבר כמה רגעים, הילד התחיל לצעוק, אם אני צמא אני רוצה לשתות מים. ואותו צדיק כותב ואומר, כל האנשים, מאות אנשים שהיו שם, עדים לתחיית המתים בכוח של רבי שמעון בר יוחאי. תחיית המתים בכוח של רבי שמעון בר יוחאי. הכוח של רבי שמעון בר יוחאי הוא כוח עצום. הכוח של רבי שמעון ושל רבי אלעזר. אמרנו שלשום בשיעור שרבי אלעזר נפטר בכ"ה באלול, ככה אומרים. אבל את התאריך המדויק של רבי אלעזר לא יודעים. למה? כי רבי אלעזר לפני שנפטר, אמר לאשתו שהוא לא רוצה ש... ידעו שהוא נפטר, כי הוא לא יודע אם ינהגו בו כבוד כמו שצריך. היה לו הרבה ויכוחים, הרבה מחלוקות עם אנשים, הוא לא רוצה שיעשו לו לוויה. אשתו שמרה אותו בגג של הבית, בעליית הגג. והגמרא אומרת שהוא היה שם בין 18 ל-22 שנים. הוא נשאר שלם בגופו, לא נסריחו כלום, נשאר שלם בגופו. אחרי תקופה, אחרי 22 שנים, אומרים, יש מפרשים שאומרים שרבי שמעון בא בחלום לרבנים ואמר להם, נצוץ שלי נמצא, אצלכם תביאו לי אותו למערה, תביאו לי אותו לקבר. ואז הלכו ועשו לרבי אלעזר לוויה וקברו אותו בערב יום כיפור. עכשיו רבי אלעזר בכ"ה באלול נפטר, או קפרו אותו בערב כיפור, יש בזה כמה דעות איך ומה. אבל הכוח של רבי שמעון בר יוחאי הכוח, המעלה של רבי שמעון בר יוחאי, אי אפשר לשער, אי אפשר לתאר. כמה ש... בכל מקום בש"ס, איפה שכתוב שמעון, רבי שמעון, הלכה כמו רבי שמעון. זה רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי זה... זה... בקום שכתוב רבי שמעון, זה רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון הוא קודש קודשים. זה... הגמרא אומרת, רבי יוחנן אומר, שרבי שמעון נקרא מלשון שבת. מה שבת לשם, אף רבי שמעון בר יוחאי לשם. רבי שמעון הוא בגדר של שבת קודש, רבי שמעון בר יוחאי. מה שבת לשם, ככה רבי שמעון לשם. הכוח של רבי שמעון הוא כוח עצום. אולי בעזרת השם נמשיך את הדברי תורה שדיברנו בשבוע האחרון, את היסוד על עשרה ספירות, שזה יסוד עצום וכוח גדול בהבנה של כל אחד ואחד לתרגם. את היום-יום שלו, לתרגם את החיים שלו לצורה מסודרת, לצורה טובה, ולהסתכל על הדברים בצורה נכונה. שבע מידות, אמרנו, יש שלוש מידות חוכמה בינה ודעת, שהן בראש, הם האימא, הם נקראים האימא של כל המידות. הם האימא שמשפיעים על, הש, על השבע מידות. השבע מידות שיש, שבע מידות אלו, הם ח' ג, ג, ת, נ, ה, י, ממלאים את כל הבריאה כולה. השבע מידות האלה, חוץ מחוכמה בינה ודעת שזה בראש, הם ממלאים את כל הבריאה כולה. ואין שום פרט בעולם שאינו מורכב מאחת משבע מידות האלה. כל הבריאה כולה בעולם מורכבת מהשבע מידות האלה. ואין שום דבר בעולם, שום פרט בעולם, שלא מורכב מהשבע מידות האלה. ולכן, אילו ייסלק הבורא ברוך הוא לרגע, אחד מן המידות החסד מן העולם, מיד יתבטל העולם, כי באותו שעה תשלוט רק מידת הגבורה והצמצום. אם הקדוש ברוך הוא חס ושלום ייקח מידה אחת, נגיד מידת החסד, ייקח אותה מהעולם לעשר דקות לשעה, העולם יחרב, למה? כי ילך החסד, יהיה רק גבורה, יהיה רק ריב, יהיה רק מלחמה, יהיה רק דברים לא טובים, ואז העולם בחורבן גדול. רק נסתכל עכשיו. כל מי שיש לו חדות עין רואה, כתוב עושה שלום במרומיו. מה זה עושה שלום במרומיו? יש בשמיים 70 מלאכים שכל מלאך הוא אחראי על מדינה אחת, על 70 אומות העולם. ומתי ששתי מלאכים רבים ביניהם, אז שתי המדינות יש ביניהם מלחמה. מתי שכל המלאכים רבים ביניהם, יש מלחמת עולם. כל מי שיסתכל בעין חדה ירגיש שהמלאכים בשמיים לא יושבים רגועים בכיסא. שיש בשמיים מתחים בין המלאכים. והמתחים האלה יכולים להידרדר או למלחמה בין מדינות או למלחמה כללית. וכל מי שחד, כמו שאמרנו לפני שהתחילה המגפה, בכמה חודשים היה סימנים שעומד להיות משהו בעולם. אותו דבר יש סימנים שהכיסא בשמיים של ה-70 מלאכים לא רגוע, והכיסאות זזים, והמלאכים מתווכחים, והמלאכים רבים ביניהם. בינתיים זה ויכוחים ברמזים ביניהם, זה עוד לא הגיע לויכוחים של ידיים בין המלאכים, בהשגה של מלאכים רבים בצורה שהם רבים. בינתיים זה ויכוחים של מתחים, ואת המתחים האלה רואים אותם בכל העולם. אצל כל שותף ושותף יש מתח, אצל כל חבר וחבר יש מתח. בין כל מקום ומקום יש חוסר יציבות בכל העולם, והחוסר יציבות הזאת נובעת כי יש חוסר יציבות בשמיים אצל השבעים מלאכים. או שזה ייצר על ידי שעם ישראל יתחזקו ויעשו שלום וכל אחד יעבוד על עצמו, כמו הזמן הזה של זמן המצר... של ספירת העומר, שעבודה של ספירת העומר לאהוב כל יהודי בנפשו כמעודו, לאהוב אותו לא... לשם שמיים, לא לשם שום דבר, כי תלמידי רבי עקיבא לא נהגו כבוד זה בזה, אז עבודה של הזמן הזה זה אהבת חינם. ונחליף את הזמן ונשנה אתים ונשנה את הזמנים, אז הכל ישתנה. אבל אם לא נדע לשנות את זה, העולם הולך במדרון חלקלק. שבשמיים המלאכים על הכיסאות שלהם לא רגועים ומתחיל מתחים וויכוחים והמתחים והוויכוחים האלה יידרדרו מהר למלחמה או לדברים לא פשוטים וכל מי שעיניו בראשו מרגיש ורואה את הדבר אז אם מידת החסד למשל קדוש ברוך הוא ייקח אותה רגע אחד מהעולם יפסיק הטוב בעולם מה יהיה מיד מה נגד חסד גבורה הכל יהיה גבורה הכל יהיה מלחמה הכל יהיה ויכוחים הכל יהיה כל השבע מידות שיש לנו אם הקדוש ברוך הוא ייקח אחד מהשבע מידות אפילו לשעה אחת, אז העולם יחרב. אם יפתח אחד מהם, הוא יסתם אחד מהם, אי אפשר להתקיים אפילו שעה אחת. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם עם איזונים, שאין מציאות של איזונים יותר האיזונים שהקדוש ברוך הוא עשה. אדם מקלקל את האיזונים, אדם משבש את האיזונים. אדם פתאום עולה יותר מדי בחסד, יותר מדי בגבורה, יותר מדי בנצח, יותר מדי בהורד, יותר מדי בתפארת. אדם משנה את האיזונים. האיזונים שהקדוש ברוך הוא ברא, הם איזונים שמחזיקים את העולם ומוליכים את העולם בצורה הנכונה והטובה ביותר. אדם מקלקל את הדברים. אם כך, כל מה שהשם נתן כוחות בעולם, הם כוחות שצריך להיות בחוכמה ולדעת להודות לשם ולדעת איך לחזק את השבע מידות האלה. כי אם השבע מידות האלה נחלשות, הכל נחלש. ולכן אילו יסיק הבורא ברוך הוא לרגע אחד. מידת החסד מן העולם, מיד יתבטל העולם. כי באותו שעה תשלוט רק מידת הגבורה והצמצום. ויצטמצם מהעולם יותר ויותר עד שלא יישאר ממנו מאומה. ומלבד זאת, אם יבטל מידת החסד, יתבטל יסוד המים שבעולם, הנמשך ממידת החסד. מה זה מים? מים זה מידת החסד. כל מים שיש בעולם, ממידת החסד. הקב"ה הוא על ימים יסדה. המים זה מידת החסד. וגם היסוד של המים... המים זה יסוד של חסד, המים זה דבר שמשקים וגודל עצים וגודל פירות וגודל חיות שותים מזה ובני אדם שותים מזה. היסוד של המים זה יסוד של החסד. אז אם הקדוש ברוך הוא יבטל את החסד, אז יתבטל גם המים ויתבטל גם התבלינים, גם תבלינים שמטבלים זה טעם, גם תבלינים באים מיסוד של חסד. וכל המתיקות שיש במאכלים, כל דבר מתוק, כל מתיקות שיש במאכלים, גם כן ייעלמו. למה? משום שכל זה תולדה של חסד. כי כל המיתוק שיש באוכל, והמים שיש בעולם, והטוב שיש בעולם, והאהבה שיש בעולם, והחסד שיש בעולם, הכל נובע מיסוד החסד. ואם יסוד החסד יעצר רגע אחד, כל זה ייפסק. לא יהיה מים, לא יהיה דברים מתוקים, לא יהיה דברים עם תבלינים, לא יהיה... לא, כולם יריבו עם כולם, לא יהיה אהבה בין אנשים. למה? כי ירד מידת החסד. השבע מידות שיש לנו, כל מידה היא מחזיקה כמה אחוזים מן העולם. העולם מחולק לשבע. השבע חלקים מחולקים, כל אחד מהשבע מחזיק. העולם בנוי על היסוד של אחד מהשבע מידות האלה, שעליהם, האימא, זה חוכמה בינה ודעת. כי החסד העליון יורד ונמשך בסדר השתלשלות שלב אחרי שלב. עד שכאן בעולם הזה נעשה מכך מים ומתיקות והתפשטות ושאר דברים שורשם מידת החסד. ואילו תתבטל מידת החסד, תתבטל גם ויתבטלו כל, כל, כל הדברים. כל מידה מהשבע מידות היא מידה עליונה, אבל יש לה השתלשלות מים, מתיקות, אהבה, חסד, לעזור לאנשים. כל זה יורד מהיסוד הראשון של חסד. מכל השבע מידות יש לזה מדרגות, סולם של מדרגות שהולך ויורד מכל השבע מידות. אז אם נאמר מידה אחת תתבטל כמו החסד, אז כל השלשלת הזאתי של אחד אחרי אחד, אחרי אחד, אחרי אחד, הכל יתבטל. ועל דרך זו מידת הגבורה. כי על דבר שבעולם מורכב, כל דבר שבעולם מורכב מארבע יסודות, אש, רוח, מים, עפר. הנמשכים ממידת חסד גבורה תפארת מלכות, כבר נודע, וכידוע שיסוד האש נמשך ממידת הגבורה העליונה, נמצא שאם תסתלק מידת הגבורה, מיד תתבטא לעולם לפי שיסתלק יסוד האש, שממנו נעשים היובש בעולם, שמחזיק את שאר היסודות, שלא יהיה לחים כל כך על ידי סוד המים, כמבואר בדבר הרמב״ם. אם נגיד, חס ושלום, הקדוש ברוך הוא לוקח את מידת הגבורה. מה תולדה של מידת הגבורה? אש. מה זה גבורה כוח להילחם, לריב? מה זה, מה זה הכוח, מה זה התולדה של גבורה אש? אם, אז, אם הקדוש ברוך הוא לוקח את הגבורה, יורד האש. אם יורד האש, יורד החום. העולם יהיה קר בקור שאי אפשר להחזיק בו. ומצד שני, היסוד של החסד שהתולדה שלו מים מרטיב את העולם ועושה לחלוכית בכל העולם. ואם לא יהיה את האש שמאזן את המים האלה, המים משתלט על כל העולם כולו. האש מאזן את ה... את המים, שהמים וה... והרטיבות לא ישתלטו על כל העולם כולו. אז אם אתה מבטל את הגבורה, עם כל התולדות של זה, גם את האש אתה מבטל. והרי בכל דבר בבריאה יש לך חלק אש, ארבע יסודות, אחד מנם זה אש. אז אם אתה מבטל את הכוח של הגבורה, גם ביטלת את כוח האש, גם ביטלת עוד תולדות שיש בזה, ואז העולם אין לו קיום. וכיוון שכל העולם יש בו רק שבע מידות, שורשם, במידות העליונות של הקדוש ברוך הוא כביכול, אשר ירדו מדרגה אחר מדרגה עד שנתעבו מהם כל פרטי העולם הגשמי. היה אדם צריך לצאת לרחובות של עיר ולהרגיש תמיד התעוררות המידות לשם יתברך, כי כשהיה רואה מים היה, תכף הוא מתחיל להידבק במידת החסד העליון, שהוא שורש המים, והתעורר בו אהבה גדולה ללוקיו. וכל שכן כאשר היה מרגיש מתיקות במאכל, ובמשקה ומש, היה צריך להתחי, להתחיל לאהוב את בורו, כי המתיקות אינה רמז בעלמא, אלא מידת החסד, אלא היא מידת החסד העליונה עצמה שהשתלשלה דרגה אחת דרגה, עד שלמטה של... נעשית מכך מתיקות. אם היה לנו יראת שמיים אמיתית ועבודת השם אמיתית, אדם היה יוצא ברחוב, הוא היה רואה מים, הוא היה רואה גשם, ומזה מיד היה אומר, הנה מידת החסד של הקדוש ברוך הוא. הוא היה חי את הגשם, היה חי את המים. הוא היה רואה את מידת החסד שיש, של הקדוש ברוך הוא, במים. הוא היה אוכל משהו מתוק, הוא מרגיש את המידה העליונה של מידת החסד. מה הצדיקים הגדולים היו עושים? כל דבר שהיו אוכלים, כל דבר שהיו זזים, הם היו קושרים מהמידה העליונה. מה זה בא לסמן? מה זה בא להורות? אדם רואה מים... הנה מים, מידת החסד, מידה של הקדוש ברוך הוא. אדם אוכל משהו מתוק, מידה של הקדוש ברוך הוא, מידת החסד. איפה החסד? מה החסד? איך אני מתקן את המידה? מה זה תיקון המידות? תיקון המידות זה לתקן את עשר המידות. לתקן את השבע המידות. זה תיקון המידות, בזה אתה מתקן את תיקון המידות. אתה לפעמים פורט את זה ליותר נמוך, שאתה אומר אני עצבני, אני צריך לעבוד על הכעס. כן, אבל מעבר לעצבני שאני צריך לעבוד על הכעס, הכעס מגיע מאיזשהו אחד משבע מידות. שאם אתה מתקן את הלמעלה, אז אתה כבר מתקן את הלמטה. מה יותר טוב לאדם? ללכת לתקן, יש לאדם להבדיל נמלים בבית, להרוג פה נמלה או שם נמלה, או ללכת לשורש של הקן של הנמלים ושמה לעצור את זה. אז אדם שיש לו בעיה, אל תחפש את הבעיה הקטנה פה ופה לתקן אותה. תלך לשורש, לשבע יסודות, לשבע מידות, שם תתקן את הבעיה שיש לך. על דרך אדם המטייל בארמון המלך ורואה בן רם ונישא. למשל הדבר למה הוא דומה? לאדם שמטייל בארמון של המלך. והוא וראה ארמון, רם ונישא הוא מפואר מאוד, שהוא קם על ידי המלך, והמלך עצמו קבע את מידות הבית ותכנן את כל הפרטי ארמון. הנה ככה מביט, יראה את מידותיו של הקדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא ברא בניין גבוה מאוד מאוד, הרבה קומות, יראה את מידותיו, חסדו, החסד נתפשט על העולם, העצומה, העוצמה של המלך, וכן כאשר יבחין ברבבות פרטים המקשטים ומפארים את בית המלך, כאשר הכל מחושב מבהיל עד לפרטי פרטים, גם הפרט הקטן ביותר שכמעט אי אפשר לראותו, גם הוא כלול כולל חלקים רבים בלי שהוא יתפאר רוחו בקרבו בראותו את המידות הגבורה והצמצום שיש בארמון זה, וכאשר התפעל מהדר יופר ארמון אשר לא ראה מעולם בית מפואר בתכליתו הפאר וההדר לא התפעל מפאר הארמון בלבד אלא ממידת התפארת של המלך. כמו אדם שהולך לאיזה ארמון גדול של המלך, הוא מתפעל, איזה יופי, איזה חוכמה, איזה כמה בתים, כמה חדרים, כמה אה, מפואר, כמה וכמה וכמה. אל תתפעל מהארמון, אלא תתפעל מהגדולה של הבורא, מי שברא את זה, תתפעל. תתפעל ממי שעשה את זה. ככה כל דבר בחיים. אדם רואה דבר גדול, אתה יכול להתפעל איזה יופי הדבר. טוב, בסדר, אמרת איזה יופי, נהנית. זה אחרי רגע לא נשאר. אבל אם אתה יודע לרדת לעומק של הבורא, מה הבורא מרמז לי בזה, התפארת של הקדוש ברוך הוא, הכוח של הקדוש ברוך הוא, תראה כל דבר לעומק של הדבר, אל תהיה שטחי בחיים. שטחיות בחיים זה כמו קצב על המים, זה דוחפים את הקצב והקצב יורד ונשאר המים. שטחיות בחיים זה לא דבר טוב. כל אדם שהוא שטחי בחיים זה לא דבר טוב. אדם צריך להיות מעמיק בחיים, לראות את הדברים לעומק של הדברים. הקדוש ברוך הוא לא ברא אותנו, הקדוש ברוך הוא ברא חיות, בהמות. לנו הקדוש ברוך הוא ברא חוכמה, בינה, דעת, מידות, רגש. אין לחיות רגש. חיות אין לה רגש. אדם שנוסע בכביש ויש חיה נדרסה והכלב והח... פצוע וסובל, מה עושים על פי ההלכה? אתה יודע שהוא סובל מסכן צער בעלי חיים? או אם אתה יכול לטפל בו שיבריא, תטפל בו שיבריא שלא י, יסבול, אם לא שימות, תהרוג אותו, שלא יסבול. צער בעלי חיים, יהיה לו צער אחד שהוא מת ולא יסבול הרבה זמן. אבל בן אדם שחולה, כל רגע תחזיק אותו ותחזיק אותו ותחזיק אותו, אותו אלוקי נשמה שנתת בי. כל רגע שאדם חי, מי יודע איפה יתקן, איך יתקן, מה יתקן, רגע אחד, נשימה אחת, יש מחלוקת מתי זה נקרא מיטה, עם מוות מוחי, או לא מוות מוחי, או איך. אי אפשר, אין שליטה, כל רגע שאדם חי הוא יכול עוד לשנות. כל זמן שהנר דולק אפשר עוד לתקן. אז אם אתה מסתכל על החיים כקצב על המים, הקצב זז, זה נגמר. אבל אם אתה מסתכל על כל דבר, על העומק של הדבר, למה הקדוש ברוך הוא עשה לי את זה? השבטים הקדושים, מתי שבא פרעה, יוסף התחפש למלך מצרים, ואמר להם, מרגלים אתם, באתם לרגל. מה השבטים אומרים? הם לא אומרים בוא נתגונן, בוא נעשה, קודם הם אומרים למה אלוקים עשה לנו את זה, איפה הטעות שלנו? הם היו יכולים לומר מה אתה פרעה רוצה מאיתנו? מה אתה נטפל אלינו? מה עשינו לך? הם באמת לא היו מרגלים. הם היו יכולים מיד, יהודה היה גיבור, שבט דן היה גיבור, כולם היו גיבורים, היו מחריבים את מצרים ברגע אחד. מתי שיוסף הגזים, יהודה שלח את דן לספור כמה ערים יש במצרים, כי הוא היה רץ מהר. הוא בא ואמר לו כמה ערים, אמר לכל אח, אתה תחריב את העיר הזאת, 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 אני אחריב את השאר. והיה להם כוח להחריב את כל ארץ מצרים. אז יוסף עומד, אומר, מרגלים אתם, המרגלים אתם, הם נכנסים איתו, למס... מתי שאתה נכנס עם בן אדם, לדיבורים למשא ומתן, נכשלת. אם אתה לא חותך דבר בהתחלה, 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 כל דיבור שנגרר זה סתם דיבורים, אולי בסוף יצא, אולי לא יצא. מה שנגרר זה לא נכון. תדעו יסוד בחיים, כל דבר שאדם גורר, גורר היום, מחר, מחרתיים, לא יצא מזה כלום, זה סתם. לפעמים באמת גוררים כי זה דבר שצריך להתבשל בשביל להיות, כן, אבל ברגע שזה עובר את הטעם של הבישול, לכל דבר יש זמן כמה בישול. לעוף צריך לבשל אותו כך וכך זמן, לחמם את התה כך וכך זמן. כל דבר בחיים שאתה עומד לפניו, תחשוב ותראה כמה זמן בישול כזה דבר מסתדר. הדבר עובר את הבישול הזה, זה מקדיח תפשילו, זה סתם סיפורים, תתרחק מזה. זה סתם כמה אנשים, אנחנו מכירים אנשים 30 שנה מחכים, העסק הזה יהיה, והעסק הזה יהיה, ועוד מעט זה יהיה, ועוד מעט זה יהיה, והם חיים על האשליה ועל האשליה ועל האשליה, שהאשליה לא הולכת לשום מקום. כל דבר יש לו זמן של התחממות. תה כך וכך, קפה כך וכך, עוף כך וכך, בשר כך וכך, כל דבר יש לו את הזמן שלו. וכל בן אדם צריך להיות ערני לדעת לתת לכל דבר את הזמן פג תוקפו. פג תוקפו, פג תוקפו. אל תאכל דברים שפג תוקפם. דברים שפג תוקפם לא טובים לבריאות. דבר שהתבשיל שבש... שלו בשל לא טוב לבריאות. וגם אתה חושב חולם חלום, ואתה לוחץ את השני על החלום, אל תחלום חלום. יש דברים שזה הזמן שלהם, זה... כמות זמן. יש דברים שמה שהשכל לא עושה, הזמן עושה, ויש דברים שאתה הולך עם אמונת חכמים, ואתה מאמין בחכמים, ויש בזה משהו של הקדוש ברוך הוא נצוץ, כך, כך, זה משהו אחר. אבל סתם אדם בחיים, מהשטיות וסיפורים וחלומות, מחלומות לא משלמים במכולת ומחלומות לא עושים כלום. ואדם שיודע... לקחת כל דבר בחיים וללכת לתכלית שלו, לדעת מה התכלית שלו. ראית גשם יורד? יפה, גשם יורד. אז מה? אז יש אדם מסתכל על הגשם, ימחא כפיים, יאמר איזה יופי גשם. התחיל הגשם, נו, זה, זה, יש לזה איזה תכלית? אז ירד גשם יפה, נו, מה יצא לך מזה? התרטבת? מה, מה יצא לך מזה? אבל אדם שירא שמיים יודע שהקדוש ברוך הוא ברא את הגשם, והגשם מלמד על מידת החסד, והחסד זה מידותיו של הקדוש ברוך הוא, והוא יורד לכל דבר, לכל דבר לעומק. אדם נוסע בכביש, עצר אותו שוטר, נסעת מהר, השוטר לא עצר אותך סתם, נסעו עוד מאה אנשים מהר, רק אתה נתפסת. למה אותך נתפסת? כי יש עליך גבורה, אתה צריך לדעת, אתה צריך להסתכל מה הגבורה, מה הטעות, למה עשית, איך עשית, איפה עשית. יש עליך מתח, למה יש עליך מתח בשמיים? אדם צריך ללמוד לרדת לעומק של הדברים, לשורש של הדברים. מי שחי על הקצב על המים, כל החיים שלו עוברים קצב על המים, והוא נשאר ככה קצב על המים בלי תכלית. אדם צריך לרדת לתכלית של הדברים, לרדת לעומק של הדברים, ולדעת איך להסתכל על הפתרון של הבעיה בתחילת הבעיה, לפני שהבעיה התחילה. בן אדם שמחכה עד שהדבר קורה ונהיה וזה מתקלקל, ומכל הדברים שמתקלקלים ומסריחים, הם נהיים בעיה יותר גדולה. תהיה חכם, אתה רואה דבר בעייתי, תזוז מראש. תזוז מראש, תדע, לזה יש ככה זמן, לזה יש ככה זמן. עובר הזמן, אפילו אל תשאל מה קורה. עובר הזמן, אפילו אל תשאל מה קורה, בשביל מה תשאל? אתה שואל את האדם מה קורה, אתה מצייר אותו, אתה עושה מתח, אתה מצייר את עצמך, אל תשאל. תיקח יסודות בחיים, שהיסודות האלה הם יסודות שהם יסודות גדולים. בן אדם, עשית איתו משהו, המשהו הזה לא יצא, עבר הזמן, פג תוקפו, שלום, לא לשאול. אם זה באמת דבר שאתה יודע בהתהוות, כן, תשאל מה קורה, איך קורה, בעדינות, בחוכמה, תהיה בתבונה. אבל התכלית של האדם בחיים, שכל יסוד יש לו משהו, ועם היסוד הזה אתה צריך ללכת, להתעמק, להבין, וברגע שאתה יורד לעומק של הדברים, אז אתה מסתכל על הדברים בצורה נכונה ואתה מתקן עולם במלכות שדי, ואתה מתקן את השבע מידות, ואתה מתקן ומסדר את הכלים שאיתם הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. מישהו רוצה לומר משהו? הדבר הזה יתבונן האדם בבריאה הנפלאה יש... אשר יסד מלכו של עולם, ברוך הוא. יכול לגלות ולראות את מידותיו ידברך שהשתלשלו עד למטה בתוך הבריאה. ולא רק בזמן הבריאה יסד הקדוש ברוך הוא את עולמו על ידי מידותיו, אלא בכל רגע ורגע מחדש הקדוש ברוך הוא את עולמו בכל פרט ופרט, שבו על ידי המידות הקדושות ומלבד זה גם עצם חומר הבריאה ויסודות הטבע הם השתלשלות של המידות העליונות הנמצאים שאין שום מציאות מלבד המידות הקדושות. הקדוש ברוך הוא לא רק ברא את העולם בשבע מידות והלך. זה היה מחלוקת שהיה בין הכופרים הקדמונים. הכופרים הקדמונים אמרו כן, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אנחנו מודים, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. כי באמת מי יכול לברוא כזה עולם? מי יכול לראות גלגל בכביש נוסע אם אין איזה מנוע שמסיע אותו? מי יכול לראות את העולם, שמש זורחת בזמן, כוכבים בזמן, ירח בזמן, הכל בזמן, חורף קיץ. בטוח שיש איזה משהו גדול אלוהי שעשה את זה. אז גם הכופרים הגדולים אמרו כן, אלוקים ברא את זה. אבל הם אמרו אחר כך, אלוקים ברא את זה, אלוקים כל כך גדול, אין לו זמן בשביל כל השטויות האלה, הוא הלך למעלה והשאיר את זה לטבע למזלות. ככה הכופרים היו אומרים. אבל אדם צריך לדעת שהשבע מידות וכל התולדות שלהם עד למטה, השבע מידות הן משהו עילאי גבוה, שעליהן שלוש מידות חומה בינה ודעת. והשבע מידות האלה יש להן זרועות. של למטה, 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 שכל דבר זרועות. והזרועות האלה עומדות עד היום במאמרו ברא שחכים, במאמר של הקדוש ברוך הוא, עד העלה שנופל מהפרח, עד שמה הקדוש ברוך הוא עומד ושולט ומסתכל ודן ושופט ומוריד את העלה בזמן ומרים את העלה בזמן ומוזיז את הדבר בזמן. כמו שהיה סיפור רבנו הבעל שם טוב. באיזה מוצאי שבת אחד אמר הבעל שם טוב לתלמידים, עולים על העגלה ונוסעים. אמרו לו לאן? אמר להם נוסעים. אמר להם רק תסתכלו על הגלגלים כל הזמן. ומה שיהיה שינוי בגלגלים תגידו לי. נסעו, נסעו ארבע שעות. פתאום אמרו לו רבי נתפס איזה עלה בגלגל. בתחילת הארבע שעות איך שהתחילו לנסוע. אמר להם מתי שיפול העלה תגידו לי. עבר ארבע שעות נפל העלה אמר להם תעצרו. אמר להם הבעל שם טוב בוא נסתכל על העלה. עובר כמה דקות עובר נמלה לוקחת את העלה. אמר הבעל שם טוב הקדוש ברוך הוא שלח אותנו ארבע שעות לפה לתת גם העלה הוא חלק מהנצוץ של למעלה, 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 אחד מהשבע יסודות. כל דבר שזז בעולם, הטוב, הרע, הבינוני, הוא בנוי ושקול על השבע יסודות. ומתי שרואים אסונות שקורים בעולם, הקדוש ברוך הוא הרבה פעמים באופן פרטי, באופן כללי, הקדוש ברוך הוא מעריך אף עם האדם, אומר לאדם כך, תמשיך, תמשיך, תמשיך. ויש לקדוש ברוך הוא מחסן, כמו שיש לאדם חשבון בנק שהוא שומר שם דברים, יש לקדוש ברוך הוא מחסן. הקדוש ברוך הוא שומר עוד רע ועוד רע ועוד מחשבה רע ועוד פגם במידה ועוד פגם במידה ועוד פגם במידת היסוד ועוד פגם במידת הנצח ועוד ואתה ממש שובר את הבית של המלך אתה ממש שובר את הכלים של המלך אתה שובר את היסוד ואתה שובר את הנצח ואתה שובר את העור ואתה שובר את החסד ואתה מקלקל ומקלקל עד שאתה מגזים ועושה משהו אחד יותר כמו ששפכת עוד טיפה יותר על הכוס ואז נשפך הכל וברגע שנשפך הכל, נשפך הכל. ומתי שנפתחים על האדם שערי גיהנום, שערי גיהנום אין להם מעצור. מכה רודפת מכה, צרה רודפת מכה צרה, כי אדם שבר את אחד הכללים בשבע המידות האלה. כל אדם שאתה רואה שבא עליו גיהנום, תדע, בסתר, בגלוי, לא יודעים מה, הוא יודע למה. אין אדם שלא יודע למה יש לו בעיה. כל אדם שיש לו בעיה, ת, ת, תפשפש עמוק עמוק עמוק, תראה איפה שברת בשבע מידות. עשית איזה שבר, עשית איזה סדק, עשית משהו קשה. הקדוש ברוך הוא רחמן. כל עוד ששיחקת למטה, הקדוש ברוך הוא מוותר, יעשה טוב. הקדוש ברוך הוא אומר, פה הוא עשה טוב, פה הוא עשה רע. הקדוש ברוך הוא רחמו וחנון. הקדוש ברוך הוא חפץ בתשובתם של רשעים, ואין חפץ בלהעניש את הרשעים. אבל ברגע שאתה שובר, סודק את השבע יסודות, כל המשחק איתך הוא משחק אחר. כל עוד בתולדות של היסודות זה כמו ש... פגעת במישהו שהוא קרוב, רחוק, בינוני, של מישהו חשוב. אבל ברגע שפגעת בבן, באדם החשוב, ביסוד, שם לא מוותרים. יש דברים שלא מוותרים. השבע יסודות שבהם הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אם אתה סודק אותם, גם אצלך יהיה סדק גדול מאוד. ואם אתה פוגם בהם בצורה שאין לתקן, גם אצלך יהיה מכה שאין מה לתקן. כי בדרך שאדם מודד, מודדים איתו. עשית למטה, פגעת, אז תעשה תשובה, יום הכיפורים מכפר. ואת העשר ניסיונות הקיומים שהקדוש ברוך הוא מודד כל אחד בחיים, הקדוש ברוך הוא, ניסיון אחד הוא כנגד חוכמה, ניסיון שני כנגד בינה, ניסיון שני כנגד דעת. כל ניסיון מהעשר ניסיונות שיש לאדם, הוא כנגד אחד מהעשר מידות. אז עשרה ניסיונות קיומים, אדם צריך, צריך לעבור בחיים, אחד זה ניסיון ח, של חוכמה, אחד ניסיון של בינה, אחד ניסיון של דעת, אחר ניסיון של חסד, אחר כך של גבורה, אחר כך של נצח, אחר כך של הוד, אחר כך של תפארת, אחר כך של יסוד, ואחר כך מלכות, ואז אם האדם עבר את העשר ניסיונות, הוא זוכה לדברים גדולים. ואם אתה שובר ולא אומר בעשר ניסיונות, קלקלת אחד מהעשר יסודות, שכמה שחלון שנשבר תדביק אותו, הוא שבור תמיד. אלא שעל ידי חטא עץ הדעת טוב ורע, מה קרה, מה היסוד של הבעיה שקרתה? אלא על ידי חטא עץ הדעת טוב ורע, התפשט כוח של רע והסתר, והסתר בכל פרטי פרט ופרט, ופרט, ופרט בבריאה, שגורם שאדם אינו יכול לראות גילוי אלוקותו בעולם, ואינו יכול לראות את הבריאה כמציאות אלוקית, כי נקודת הטוב והגילוי האלוקי מוסתר תחת מעטה. אסתר ושלטון הרע, ולכן רואה האדם לפניו אהבה גשמית ותאולו, וקשה מאוד לברר את אמיתות הדבר, ולהכיר שאהבה זו היא מידת אהבה עליונה, אהבה אלוקית. מה קרה לעולם? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם טוב, בבריאת העולם אדם היה טוב, אחרי שאדם אכל מעץ הדת, הטוב והרע התערבבו. הטוב והרע התערבבו, וכל יום שאדם חי, משקר, הוא הולך יותר לכיוון של הרע. זה כמו חמישים חמישים. יצר הטוב, יצר הטוב, יש מחלוקת מה יותר חזק, אבל בוא נאמר עכשיו בשביל לסבר את הדעת חמישים חמישים. חמישים יצר הטוב, חמישים יצר הרע. עשית משהו טוב, לקחת על הכוח של הטוב. לא יראה את האדם את, את העולם כמו חציו זכאי, חציו חייב. עשה מעשה טוב, הכריע את העולם לכף זכות. עשה מעשה רע, הכריע את העולם לכף חובה. אדם עולה חמישים חמישים. הוא עושה טוב, הוא נהיה יותר רוחני, יותר קדוש, הוא יוצא בחוץ, הוא רואה את ידו של הקדוש ברוך הוא בכל דבר. הוא רואה את האמונה שלו בקדוש ברוך הוא, הוא רואה את הביטחון בקדוש ברוך הוא, הוא רואה את המים, הוא רואה את החסד, הוא רואה את הקדוש ברוך הוא בכל מקום. הקדוש ברוך הוא ואתה את כולם, אתה, הקדוש ברוך הוא את כולם, הקדוש ברוך הוא נמצא בכל אחד ואחד, הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום ומקום. אז כמה שאתה יותר רוחני, אז אתה רואה את הקדוש ברוך הוא בכל מקום. אבל כמה שיותר שיקרת וגנבת ואכלת לו כשר ושמעת לשון הרע וטימאת את העיניים ועשית וחשבת וטימאת את המוח אז אתה בונה עוד שכבה ועוד שכבה ועוד שכבה ועוד שכבה ועוד שכבה עד שאתה כבר לא רואה כלום רוחני אפילו תקיעות שופר ביום כיפור טוב באת לבית כנסת עשית טובה באת לבית כנסת שמרת על המסורת באת לבית כנסת אדם מאבד, כמו שאומר רבנו אריה הקדוש, שבן אדם יכול לאבד את הנפש האלוקי כמו בשר המת, כמו שיש לאדם בגוף בשר מת, הוא יכול לחתוך אותו ולכאב לו, ככה בן אדם שהולך אחרי היצר ואחרי הגשמיות וכל כולו מגושם, הוא מאבד את הרוח, את הנפש האלוקית, והוא יוצא, הוא לא ראה, נו, אז הוא ראה פרח, נו, זה פרח יפה, עבדו יפה, שתלו אותו יפה, זה, זה, זה עבדו אנשים יפה באדמה, השקו את זה יפה. הוא רואה מכונית יפה, כל הכבוד, המדינה הזאת יודעת לעשות מכוניות טובות, היא חזקה, היא טובה. הוא רואה בן אדם, הוא רואה בניין, איזה בניין יפה, איזה מהנדס יפה עשה את זה. הוא לא מסתכל בתכלית של הדבר. למה עשו את זה? מי עשה את זה? מה הקדוש ברוך הוא מסמן בזה? מה זה? למה זה? כמה זה? איפה זה? כמה שאתה יותר גשמי, אתה מאבד את הראייה הרוחנית. וכמה שאתה יותר רוחני, ואתה יותר שומר כשרות, ויותר נזהר באכילה, ויותר נזהר בראייה, ויותר נזהר בשמיעה, ויותר נזהר בדיבור, אז אתה יותר רואה את הדברים יותר רוחניים. ואז אתה, ואתה מחיה את כולם. אתה, הדברים שאתה רואה, אתה מחיה את כולם, אתה מחיה את כל הנצוצות שנמצאים בכל מקום. בכל דבר יש נצוץ קדוש. והנצוץ קדוש הזה, אתה צריך לראות אותו, ולדעת איפה הוא, ולשאוב אותו, ולהתחבר אליו, ולהרים אותו למקום גבוה. ועל דרך זו, בשאר הפרטים שיש בעולם, או בשאר ההרגשים, ההרגשים שיש בעולם, שבלב האדם, שקשה מאוד להפריד את הרע מן הטוב, ולגלות את אמיתות פרטים... או, הרגש... או הרגשים אלו כי הרע שולט בתוקפו ומסתיר בכל כוחו, אבל אילו הסתכל, הס... הסתלק כוח הרע, יראה האדם בעיניו כיצד אין לו שום פרט בעולם שאינו נמשך מאחד משבע מידות העליונות ומתעורר תמיד במידותיו לאווה וליראה את השם. כמה שתהיה יותר רוחני, אתה תראה כל פרט בחיים שזה אלוקים. כל פרט שיש בחיים זה אלוקים. וכמה שתהיה יותר רחוק, תראה כל פרט שזה סתם גשמי ובעמי. מי רוצה לשאול, לומר משהו? כן צדיק לא שמענו, אנחנו מבינים את זה למעלה, אנחנו רוצים להבין את זה לעומק, אחר כך תגידו לנו צדיק על הצדיקים נמצא שיש כוח אלוקי גדול מאוד בתוך הבריאה, הנותן תמיד חיות בכל פרט בבריאה, והוא מוסתר על ידי כוח הרע. יש כוח רוחני. יש חיות רוחנית בכל דבר בבריאה, והרוחני הזה מוסתר על ידי כוח הרע. וההסתר שבעולם, וכוח זה נקרא בספרים הקדושים נצוצות הקודש, שנמצאים בתוך כל פרט ופרט בעולם, ונותנים בהם חיות וקיום, ונצוצות אלו רוצים שיגלו אותם. דהיינו שאדם יביט על הבריאה במציאות אלוקית, ולא כמציאות גשמית ונפרדת, אך נמצאות אלו, אך נצוצות אלו נמצאים בשבייה, בהסתר, ואיש שנושם לב אליהם. בכל דבר יש ניצוץ קדוש, אדם יכול לראות גלידה, יכול לראות גלידה בעיניים גשמיות, זה טעים, אני רוצה לאכול. הוא יכול לראות את זה בדבר רוחני. יש פה משהו רוחני, נצוץ קדוש. ואם אתה רואה את הנצוץ הקדוש ואתה מתחבר אליו, בגלידה, בבשר, בלחם, בעוגה, אתה יכול לקחת נצוצות קדושים, כי אין דבר בבריאה שאין בו נצוץ קדוש. כי אם אין נצוץ קדוש, אין דבר יכול להתקיים. ואתה מחיה את כולם, הקדוש ברוך הוא, מחיה את הכל, מחיה את הכל. נייר שאף ברוח, יש בו נצוץ קדוש. אדם הולך ברחוב, רואה לחם, אוכל, תעמוד, תזיז את זה. למה יש שם נצוץ קדוש? אתה רואה דבר שהוא נראה ככלום, יש בו נצוץ קדוש. תראה את הקדוש ברוך הוא בכל דבר. אתה רואה גם נבלה שרוכה על הרצפה. אתה צריך לדעת, הנה, מה סופו של האדם, רימה ותולע. גם בנבלה שרוכה הזאת אתה יכול ללמוד עולם ומלואו. בכל דבר שאדם עושה, אדם יוצא למלחמה. לוקח איתו תרמיל, ושכפ"ץ, ומימיה, ורובים, ופצצות, והכל. ועוד דבר התורה מצווה לקחת. אה, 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 כמו טוריה, עט לשמשים, אתה צריך להתפנות, לצאת לבית הכיסא גדולים, שתכסה את החול, שלא תשאיר את זה כך. זה מה שמעניין את החייל במלחמה? לקחת, לסחוב עוד קילו וחצי של עט על הגב, אתה תיקח במקום זה עוד פצצות, ועוד חרב, ועוד דברים. לא. התורה אומרת, אתה צריך להיות בעל מידות, ואתה צריך להיות בעל מעשים טובים, ואפילו שאתה בסכנת חיים, אל תאבד את הצלם האנושי, ואל תתנהג כפרי אדם, אל תתנהג בצורה שהקדוש ברוך הוא מצפה ממך. יש לך אויב, אתה במלחמה, הורגים את הכל, מלחמה קשה, מחריבים את הכל. הקרב של לנינגרד, שזה הקרב הגדול שמשתו תשע מיליון חיילים, הלכו למות, הלכו למות, העיקר לכבוש. התורה אומרת, לא. אתה כובש? אל תשבור את הקיר. אל תכסה את הבאר, אל תשבור את העץ. גם במלחמה תדע איך אתה מתנהג. הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו לשמור על הצלם אנושי, כי בכל דבר שאתה עושה יש נצוץ אלוקי גבוה וקדוש, שאתה צריך להיזהר ממנו. ואתה צריך להוציא את הנצוצות הקודש שנמצאים בתוך ההסתר, מתי שאתה מתחבר אליהם ואתה מוציא אותם, ככה אתה מתקן את נצוצות הקודש. אנשים אומרים לתקן את נצוצות הקודש. איך מתקנים? אתה רואה את הלחם, אתה רואה את האוכל שיש שם נצוץ, אתה חושב, הנה, אני מתקן את זה, אני מברך. הגעת לאיזה מקום? הגעת לסוף העולם. מה שמוצא ממך, את הברכה שהכל נהיה בדברו, איזה נצוץ הקודש פה תיקנת. היינו שבוע שעבר באיזה מדינה, פחד ואימה ללכת בחוץ. מכוניות שנסענו בהן מהן, חורים של רובים שירו. שוטרים, פחד ואימה. אמרנו, ריבונו של עולם, עיוות אותנו לפה, ברוך השם, קידוש השם, דברים טובים וכולי וכולי וכולי, ומה? ושהכל נהיה בדברו, ובורא מני מזונות, ושמונה עשרה, וקרית שמע על המיטה, וכך, וקידוש השם. זה מה שהשם ביקש מאיתנו באותו רגע שם לעשות ושם להיות. למה נצוצות הקודש יש שם? מה נצוצות הקודש? לא יודעים. עשינו את זה, את זה, את זה. עשינו נחלת רוח לקדוש ברוך הוא. הכל אדם שנפל, אדם הגיע פה למרוקו. כמה... צריך להוציא את נצוצות הקודש. כמה נצוצות הקודש אתה מברך, אתה מניח תפילים, אתה מתפלל, יש לך מלחמה באמונה, אתה מתחזק באמונה, אתה מתקן, אדם מתקן את השבע יסודות. כמה אנשים בגלגולים הקודמים היו פה, שלא הצליחו לתקן. המקום היחיד שעם ישראל תיקן זה מצרים. מה כתוב על מצרים? כשם שראיתם מה ברוך הוא אומר למשה, את מצרים עכשיו, לא תראו אותם עד עולם. כי ניצל, הוציאו את כל מה שהיה בארץ מצרים כמצולש, הוציאו את כל הדגים. אחר כך רואים עוד יהודים הלכו לשם, רבי יעקב אבו אבוחצירא נקבר שם, ועוד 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 ועוד. כל זה תיקונים, אולי אחר כך יהודים הלכו ונשארו וישארו שם עוד פעם נצוצות הקודש חדשים, וצריך לאסוף אותם, ופחד ואימה. יעקב אבינו נפטר בפרשת ויחי, רבי יעקב אבו אבוחצירא כל שנה הילולה שלו בפרשת ויחי. אז לשבת ולרדת לעומק של הדברים, לא יודעים. אבל כל אדם לאיפה שהגיע, צריך לתקן. צריך לתקן. באת לתקן את תוצאות הקודש, לתקן עולם מלכות שדי, כל תזוזה שלך לתקן, לתקן, לתקן בנו ולא לקלקל. לא שתגיע ב-120 בשמיים, במקום שתביא את, את, את המצב של הנשמה שלך לזכויות, תביא את עצמך חס ושלום לחיסרון. אדם בא לעולם בשביל לתקן, לנקות את, ה, את, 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 את הדברים הלא טובים שהוא עשה גלגול שעבר. ואם אתה מוסיף לקלקל, אז אתה מגיע לשמיים במאה ה ואתה לא בא עם קרדיט לנקות את החוב. אתה בא עם חוב יותר גדול, אתה מוסיף חוב על החוב. חטא על פשע. והרי זה כמו בן מלך גדול שנקלע למדינה זרה, ולא יודע את שפת המדינה. מחשיבים אותו לאיש פשוט וזר, והוא נדחף בין העמות בביזיונות ונפשו מראה עליו, וחושב בעצמו, הלא הבן מלך אנוכי, ואילו היו יודעים שאנשים האלו, עת מעלתי, היו משתחווים לפניי בכבוד ויראה, והרי זה צער, צער גדול מאוד עבורו. לפתע הוא שומע קול ידידו שמכריז ברבים, הלא בן מלך הוא ברגע אחד מתרומם קרנו מאיש שפל ומנוכר לאדם חשוב ביותר בממלוכה, בן מלך הלך לאיזה מקום, לא מכירים אותו. מסתובב ברחוב, אף אחד לא מכיר אותו, מבזים אותו כמו כולם, איש פשוט. פתאום מישהו גילה אותו והתחיל לצעוק, זה הבן של המלך, הבן של המלך, הבן של המלך, כולם כיבדו אותו, עלה לגדולה. אותו דבר, נצוץ הקודש נמצא בחתיכת לחם. הנצוץ צועק, אני בן מלך, אני נצוץ של הקדוש ברוך הוא, אני חלק אלוק הממעל, למה אתם דורכים עליי? למה אתם אוכלים אותי בלי לברך? למה אתם מורידים אותי? למה אתם מקלקלים אותי? אבל ברגע שמישהו אחד צועק, זה בן מלך, שהכל נהיה בדברו, בורא מיני מזונות. ואדם מברך ברכה ומרים את הבן של המלך למעלה גדולה, ומרים את הנצוץ הקדוש למקום גבוה וקדוש ביותר. <קדוש> כך גם בבריאה, הבריאה זועקת. הלא בן מלך אנוכי ולא ירוד, ירדתי ממחצב העליון, הנני חלק בלתי נפרד מהחוכמה האלוקית. הנצוצות צועקים, אני בני מלכים, אנחנו חלק מהחוכמה של הקדוש ברוך הוא, ויש לו שם לב, וכאשר מגיע איש יהודי ומכריז כי כל הבריאה אינה אלא מחשבה אלוקית השתלשלה מעולם לעולם, עד שכאן למטה נעשית ממנה העולם הגשמי, ומרים את הבריאה למקום הכי נעלה, עד לכתר המלכות, ואין צריך לעלות. את כל הבריאה כולה, ודי בזה שחושב כך על חפץ מסוים, שאז אינו מגביה רק חפץ זה בלבד, אלא מעלה עמו את כל הבריאה כולה, לאום המעלה כפי הכלל הנודע מהשם טוב, האוחז במקצתו, אוחז בכולו. ברגע שאתה תופס דבר אחד ומרים אותו, אתה מרים את כל הבריאה איתך. אתה מרים את כל הבריאה איתך. כל הבריאה אתה מרים אותה איתך. כתוב על תודות יעקב יוסף, פרשת יתרו, על פי החקירה שכתבו הראשונים. וראוי לידי סוד אחדות יתברך, כי בכל מקום שאין תופס ואוחז בקצה וחלק מחלק האחדות, הרי אני תופס כולו. וכן שמעתי ממורי. התולדות יעקב אומר בשם הבעל שם טוב, שכל דבר שאתה תופס בחלק שלו, חזק, אתה תופס את כולו. נצוץ קדוש, אתה תופס בחלקו, אתה תופס משהו בחלק שלו, אתה כבר שולט עליו. כמו דבר שאתה אומר, אם אני אחזיק את זה כבר ביד, זה שלי. אדם רוצה איזה עסק להיכנס, אומר, רק אני אתפוס את זה, כבר זה שלי. אותו דבר, נצוץ קדוש, רק אתה תופס את זה, כבר זה שלך. אבל שם טוב אומר, אתה רק שם יד על הדבר, זה בסוף שלך. מה שהשכל לא יעשה, הזמן יעשה, הדברים מתגלגלים, בסוף זה שלך. <אז> הוא מובא בספרים הקדושים, כי נצוצות אלו הם חלקים מתוך השבע מידות העליונות הנקראות שבעה שבע מלכים. שיתפזרו בתוך הבריאה, והם מייחלים בכיליון עיניים שיבוא איש ישראל ויעלה אותם לשורשם. דהיינו שיגלה במחשבתו שפרט זה אינו גשמי ונפרד, כמו שנראה מכוח ההסתר, אלא הוא דבר אלוקי ממש, מכוח הנצוץ המחיה אותו. כי אין בריא, בירור נעשה אלא במחשבתו של אדם, כמאמר הזוהר הקדוש, כולו במחשבה התבררו. אדם צריך לדעת יסוד גדול. כל הנצוצות שיש בעולם, כל הדברים שיש בעולם, הם חלק מנצוצות מהשבע היסודות האלה. וברגע שהזוהר הקדוש אומר, רבי שמעון בר חי אומר, שברגע שאתה מברר את זה בראש, כבר התחלת לברר את הדבר. יש הרבה דברים שאתה לא צריך בידיים לשבת ולהתחיל לעשות. אדם רוצה להגיד שהבניין הזה, אני רוצה לראות את הניצוץ של הבניין הזה, שתפארת לשם. אז מה, אז אני אקח רמקול ואני אצעק, זה תפארת לשם, תפארת לשם? לא. ברגע שעשית את הבירור בראש, ואתה אצלך מסודר בראש, ותיקנת את זה בראש שלך, התחלת את התיקון של אותו דבר. אז כבר יבוא עוד מישהו, וכבר יהיה לו יותר קל לברר, ויהיה עוד משהו ועוד משהו. אתה תתחיל את הבירור, ותחזיק את זה. תתחיל את הבירור של הנצוץ, ותחזיק אותו, הקדוש ברוך הוא ימשיך. כל בן אדם שמתחיל במצווה, אומרים לו גמור מהשמיים, עוזרים לו, איך זה ייגמר, והוא נהיה שותף לדבר, שהדבר ייגמר מהר. וככה הרבה דברים בחיים. התחילו בנצוץ קטן, תפוס מישהו בנצוץ קטן, זה המשיך, התגלגל, אחרים באו, הוא כבר היה לו בזה חזקה, <coughs> וכיוון דייפליג יפליג דמי. וכאשר האדם זוכה לברר במחשבתו את הבירורים הנצרכים מתוך הבריאה, דהיינו שהולך ברחוב ורואה דברים גשמיים, הוא מברר את האמת מתוך השקר לאמור זהו דבר אלוקי, ובפרט כאשר מצליח להעלות את שורש הדברים ולהבחין מאיזה מידה נמשך פרט זה מחסד או מגבורה וכיוצא בזה, הרי הוא מעלה הוא מברר בירורים אלוקיים מתוך ההסתר הגשמי. מתי שאתה הולך ברחוב ואתה לוקח, אתה עם עצמך, בינך לבין עצמך, אתה רואה את דבר שהוא עטוף בשקר וכולם אומרים זה ככה וזה ככה ואתה יודע שזה לא ככה. אתה יודע שזה עטוף בשקר של הסיטרה רחם עוטפת את זה ואתה יודע לנתח את זה ובראש שלך לנקות את זה ולהגיד זה כן וזה לא וזה מידת הדין וזה מידת הרחמים וזה מהיסוד הזה וזה מהיסוד הזה התחלת לתאר את זה בראש התחלת לנקות את הדבר ואתה יכול במשך היום כל היום אתה נוסע בכביש רואה תחנה לעשות לה תיקון רואה מכונית לעשות לה תיקון רואה בן אדם לדון אותו לכף זכות, לעשות לו תיקון. רואה דבר, אתה יכול כל היום לעשות תיקון של הנצוצות ולהרים כל היום את הנצוצות הקודש למקומות גבוהים. מישהו רוצה לומר דבר? מישהו רוצה לומר דבר? וזה זה, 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 השקר, השקר לפעמים נתפס על דבר, ועוטף אותו, עוטף אותו, עוטף אותו, עוטף אותו, עוטף אותו, עוטף אותו, ועושה אותו מציאות של שקר, ובפנים זה הכל אמת. ועוד קליפה, ועוד קליפה, ועוד קליפה. ומתי שאתה בראש שלך יודע את האמת, מכוון לאמת, ואחרי שאתה מכוון לאמת, אתה מתחיל לפרק את כל ה... ואם אתה מצליח גם לפרק את הדברים שמסביב ולהרחיק את השקר ולהוציא יותר את האמת, ודאי השכר שלך כפור ומכופל. אנשים לא יודעים מה, מה זה הכוח של המחשבה. אנשים חושבים, דיברתי, שמעתי. אנשים לא יודעים מה זה כוח של מחשבה. למחשבה יש כוח עצום ביותר. סיפרנו כמה פעמים, שמענו לפני הרבה שנים, שבזמן שברוסיה היה את המשטר הקומוניסטי הקשה, הם היו עושים כל מיני בדיקות וכל מיני דברים. אנשים לא יודעים, אנשים חושבים, מי הראשון שעלה לחלל? אנשים חושבים שזה היה איש מאמריקה, לא. אמריקה, רוסיה שלחה מישהו לחלל, נפל, מת. עוד פעם שלחה, אמריקה הראשונה, רוסיה הראשונה ששלחה לחלל אדם. אחר כך אמריקה שלחה. אבל אדם הראשון שנפל, הוא נפל ונפצע, הם התביישו להגיד שנפצע, השאירו אותו בבית חולים ואמרו, לא סיפרו שעלה לחלל ונפל. רוסי היו עושים הרבה דברים של הרבה בדיקות, של הרבה עניינים, הם היו יודעים איך לרדת לכל מיני דברים. ובאחד הפעמים הם לקחו חתול, ולקחו את כל הגורים שלו, ושמו גור אחד בצרפת, וגור אחד באנגליה, וגור אחד פה, בכל השגרירויות שלהם, עם החתול בסיביר, ואיזה שבע, שמונה חתולים קטנים מהילדים שלה, חילקו אותם בכל השגרירויות שלהם בעולם. וקבעו שעה אחת, שמו אלקטרודות בלב שלה, כמו אק"ג בלב של החתול. ואמרו, עכשיו בטלפון הורגים חתול אחד. ברגע שהרגו את החתול, האמא הייתה צועקת ומייללת, האמא הרגישה החתול ב... שלה בוכה. זה כוח של רגש, של חיה. ומה יאמר אדם? אדם בראש שלו יכול... במחשבה, למה אסור, אמור לי מי חברך, אמור לך מי אתה? כי החבר שלך משפיע עליך גם אם הוא לא אומר לך. למה אדם צריך להיזהר, להרחק משכן רע ואל תתחבר לרשע? כי מהמחשבה של שכן רע אתה נדבק בדברים רעים. יש אנשים שהם מפיצים שליליות בעולם, הם מפיצים לא טוב בעולם. הם מיסוד של קליפתנו גם מהצד הגרוע ביותר, או יותר נמוך מזה שהם מפיצים או מוציאים הכל אצלם, זה, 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 זה תשדורות רעות, זה, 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 זה מפיץ, מוציא תשדורות רעות שהורס לאדם את המהות של החיים שלו. ואדם צריך לדעת להיות זהיר, ללכת בחוכמה, לקחת את הדבר הנכון, לפרק את הדבר הנכון, להוציא את הנכון ואת הטוב. להוציא את הדבר הטוב והנכון, ולהרים את הדבר הטוב והנכון. ומתי שאתה גדלו לה' איתי, הוא נראה ממש שמו יחדיו, ואז אתה זוכה לדברים גדולים. מי רוצה צדיקים לומר דבר? יש את השם, אותו שם קדוש שמכייר את אותו דבר, אבל ברגע שאני לוקח את הניצוץ הקדוש ומחזיק אותו, מלקוח של הר הנוכל, אני אומר פה לבוא ולשאול את הכל. רבי, רבי, רבי שלמה רבי שלמה צריך לדעת יסוד גדול. כל החיים, רבי שלמה צריך לדעת יסוד גדול. כל החיים, כל החיים זה מלחמה, מלחמה אחת גדולה בכל המובנים. מלחמה אחת גדולה ש, כמו שילד קטן, משחק עם אימא שלו, מחבואים, שהוא עושה את עצמו בוכה, עושה את עצמו לא בוכה, צוחק, ואחרי זה הוא גודל, ומשחקים בכיתה א', כיתה בת, מחבואים, ככה קוראים לזה, מתחבאים בהפסקה, ואחד סופר, וכולם מחפשים, אדם גודל. הוא נהיה בן העשרים, הוא ממשיך לשחק מחבואים עם החברים שלו, עם אשתו, אשתו איתו, הילדים עם זה, השותף עם זה. המשחק של המחבואים התחיל ביום שנולד ונגמר עד שהוא מת. מחבואים עם עצמו, מחבואים עם החברים שלו, מחבואים עם הילדים שלו, מחבואים עם כל הקרובים שלו. זה משחק שלא נגמר, ואדם צריך לדעת להוציא את האלוקים שבתוך כל דבר ולהוריד את, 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 את היצר הרע ואת הרע ואת הערבוף של הרע שמערבב את הרע בתוך התור. וכמה שאתה יותר מבדיל ומוציא את, הס, את, ה, את הטוב, אתה מתאר, מוציא את הטוב מהרע, אתה מגיע למקומות יותר גדולים. וזה, ו וזה המחשבות של היצר הרע. היצר הרע כל היום מסית את האדם, לוקח את האדם למקומות לא טובים. הוא רוצה שאדם יהיה כל הזמן עצוב. אם האדם שמח, זה לא טוב ליצר הרע, או שהוא שמח שמחה של הוללות, שזה רע, או שהוא שמח... אם הוא ישמח שמחה של תורה, אז זה לא טוב, אז תמיד היצהרה דואג שאדם יהיה דואג ואדם יהיה לא טוב. אמרנו כמה פעמים, הרבה אנשים היו באים אלינו בקבלת קהל ומספרים לנו בעיות. אנחנו אומרים, ראינו בחיים מאות אלפים של אנשים, וכל יום מקבלים אלפים של שאלות. באמת בעיות גדולות. יש בעיות לאנשים. עם ישראל מלא בבעיות, לכן מתפללים כל היום, רפאנו השם ונרפא, אושיענו השם ונבשע, מתפללים לפרנסה, מתפללים לבריאות, מתפללים לזיווגים, מתפללים לילדים, מתפללים לכל מה שצריך מתפללים. אבל באמת רוב הבעיות שיש לאנשים, הן לא בעיות. הן בעיות, כן, צריך לפתור מה שהשכל לא עושה, הזמן עושה, לאט לאט, כן. אדם קצת מבוגר, הוא קצת לא מרגיש טוב, אדם פתאום חולה, יש לו כך, יש לו כך. הבעיות הן לא כמו שהאדם מעצים אותן, אבל אדם בעצמו חושב שכמה שהבעיה שלו יותר גדולה, אז הוא יותר חשוב. וכמה פעמים היה אנשים שבאים אלינו והיינו, היו אומרים לנו את הבעיה, לא היינו אומרים להם, היינו מנסים להגיד להם, לא, זה לא בעיה, זה... והיינו רואים, מצטערים הם ומגדילים, מספרים יותר על הבעיה. אז החלטנו שלחסד שלהם, לגדול להם את הבעיה, וכמה שמגדילים להם את הבעיה, הם הולכים יותר שמחים. אדם חושב שכמה שהבעיה שלו יותר גדולה, הוא יותר, הוא יותר, הוא יותר חשוב. הוא לא מבין שהוא רוצה לפתור את הבעיה, כי אם הוא יפתור את הבעיה, אז הוא לא חשוב יותר. אז הוא חושב שכמה שהבעיה יותר גדולה, אז סימן שהוא איש יותר חשוב. אז הוא יושב ובוכה, ועוד פעם, ומה הבעיה, ואיך הבעיה, ולמה הבעיה, והבעיה היא לא בעיה. אבל מה, אם היא לא בעיה, אז אני לא חשוב. כמה שהבעיה יותר גדולה, אז אני יותר חשוב. אז אדם מעצים את הבעיה, ומתי שורש הבעיה עומדת להיגמר, הוא נהיה עול הרעיון, הרעיון של הבעיה נהיה עול על הראש שלו, נהיה חלק מהחיים שלו. לכן אדם צריך להיזהר, לא להיכנס לאיזשהו מצב שהוא נהיה בתוך עול הרעיון, שהוא נהיה חלק שהוא חי את הבעיה ורוצה את הבעיה, ואם הבע... הבעיה תיפתר אז לא יהיה לו יותר בעיה. אנחנו זוכרים, היה אדם שהיה לו בעיה, משפטים עם אדם על עשרות מאות מיליונים, והיה לו דרכים לגמור את זה. אבל כמה פעמים עמדנו איתו ואמרנו לו, אז תגמור בחצי, ברבע, אתה תמות בסוף, לא תקבל כלום. הוא אמר לנו, הרב, אני אגמור את הבעיה, אז מה יהיה איתי? מה, מה אני אעשה? מה אני אעשה מחר בבוקר? הבעיה נהיית חלק מהחיים של האדם. לא נשכח אף פעם, היינו בניו יורק בשנת 2008, שהיה כל הבלגן הגדול בעסקים של האנשים והכל קרס והכל נפל. ופגשנו איש עשיר מופלג שיש לו בניו יורק מאות בניינים, עשיר מופלג. אמרנו לו, איך אתם עכשיו מתמודדים עם המצב? יש לכם אלפי, עשרות אלפי דירות, עשרות אלפי חנויות, מה אתם עושים? הוא אמר לנו, הרב, אני עצרתי את העסק, מה שמוזכר מוזכר. לקחתי 30 עורכי דינים, אני כל, מחפש על כל האחורה שלי מי שאני יכול לתבוע אותו על כסף. אמרנו, זה מה שאתה עושה, אתה מחפש בעיות? הוא אומר, הבעיות זה החיים שלי, זה הפתרון שלי. מה אני אעשה, אני עכשיו אנסה לעשות כסף? אני לא אצליח, אני אתבע את כולם, מזה יוציא 10%, מזה 5%, מזה 30%. כל ה-30 עורכי דינים, גם עליהם אין עבודה, הם עובדים אצלי במשכורת קטנה, ואחרי שנים פגשנו אותו, היה לו צרה אחרת, הקדוש ברוך הוא לקח לו בן, אבל הקדוש ברוך הוא, הוא אמר לנו, שאלנו אותו איך הפרנסה, הוא אמר. התעשרתי או שרצו מהתביעות אנשים חיים מהבעיות, חיים מהבעיות. אנשים מהבעיות, הם נותנים לאנשים כוח. אדם אסור לו להיכנס למצב שהבעיה נהיית השמחה של החיים שלו. אם הבעיה היא השמחה של החיים שלך, תדע שאתה תחת הכוחות של הרשע והרוע, שם אתה חי. מישהו רוצה לומר דבר? צדיק, אין אדם שחושבים שהכל אצלו... עם... אדם, אתה לא יודע, אתה יכול לראות אדם, כן, יש לו עבודה, יש לו כך, יש לו משפחה, אתה לא יודע מה האיזונים שלו. כמה אנשים טועים במחשבות שהם רואים אנשים. מה שאתה רואה זה לא האמת, אמרנו זה קצב על המים, מתחת לקצב לק... יש מים, תוזיז את הקצב זה משהו אחר. כל אחד שם מסכה בצורה אחרת. כל החיים זה מסכות על מסכות על מסכות. כל אחד רוצה שתחשוב מה הוא, והוא עושה דבר שתחשוב מה הוא. אבל צרת אדם בליבו יודע מה הצרה שלו. וגם אם אתה חושב שלאיש הזה יש איזונים, יש פרנסה, יש כך, אתה חושב, אתה לא יודע מה הדחפים ומה המלחמות הפנימיות שלו. אף אחד לא יודע מה המלחמות. אדם יראה לעיניים, הקדוש ברוך הוא יראה ללבב. רק הקדוש ברוך הוא רואה את הלב של האדם ויודע מה באמת אצל האדם. כמה זמן היה שיעור? בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יעזור שיהיה ישועה ושמחה, הצלחה גדולה, נשיאת הדשמיא המרובה. רבי חניה בן הקשה אומר, <מקשה> יצא הקדוש ברוך הוא זכויות <סת> ישראל, יפך רבי יום מצוות של מר, ונחפץ מעצקוי, יטרו ויאדיר.